החורבן של תשעה באב נובע לפי דת חז"ל מתוך שנאת חינם. זאת אומרת, השנאה בין יהודי ויהודי. ולצערנו הרב, המצב היום יש מלא שנאת חינם גם כן. והתגובה הנכונה בימים האלו הוא לחדש רוח חדשה פה בארץ. ובדרך כלל בעולם היהודי, ליצור קשרים ויחסים טובים בין יהודי ויהודי. ולפני שנים מצאתי ביטוי שזה עשה רושם גדול עליי. הביטוי הוא מהרב שלמה וולבי, שהוא עשה ביטוי לתאר את היהדות בכלל. בגלל שביהדות יש המון דברים, יש המון מצוות, תרי"ג מצוות והמון דברים לעשות. אבל מהי הרוח של היהדות? אם אנחנו יכולים לתאר את היהדות בשני מילים, מה היו המילים האלו? הוא אמר, עולם הידידות. עולם של ידידות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, עולם ידידות בינינו לבין כל אחד ואחד מישראל. וזה מה שנחרב. בית המקדש הוא נקרא בלשון חז"ל את המקום של ידידות בעולם. וזה נחרב בתשעה באב. ובכל תשעה באב אנחנו צריכים להתרכז ולשוב בתשובה ולבנות עולם חדש, עולם של ידידות, עולם של קשרים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ועולם של קשרים וידידות בינינו לבין עצמנו. זאת אומרת, להתייחס לכל אחד ואחד בכבוד ובאהבה ובנחת ובדרך ארץ ובדרכי נועם ובסבר פנים יפות. להתייחס אחד על השני פה בארץ, להיות מחוברים אחד על השני ברוח של אחדות. ואני מוצא כל הזמן שאנשים, כשאני בא לארץ, אני מוצא שיש צמאון לזה. אנשים יגעים מכל הפירודים ומכל המחלוקת וכל השנאה. ובוא ביחד ניצור רוח חדשה בשביל החברה פה בארץ. רוח של אהבה, רוח של ידידות, וליצור ביחד עולם הידידות, ובזכות זה נביא את הגאולה השלמה.